להשלים עם מיכל. בבקשה, אני מתחננת. נראה לי זה הולך להתפוצץ. פדיחות. זה דייט מיוחד. איזה חתיך, מוכנים? ואני סיימנו אימון חזה היום, האימון היומי. תקשיבו, כל יום אני עושה אימון, כל הכבוד. הספקתי עכשיו גם לעלות ולוג חדש, בטח אתם כבר ראיתם אותו, שאהבתי חצי מקולקציית האיפור שלי. אגב, לא מעט אנשים אמרו לי שניקיטה מאוד מזכיר את אנג מאבטאר. היי. מה אתה אומר? מסכים? כן, אפשר לומר. אני חושבת שאתה דומה גם לבחור חתיך שמוצאים בחדר כושר ומתחילים איתו. אני חושב שאני דומה למייגן פוקס. וואי, אתה כל כך מייגן פוקס. מי שראה אהבה עיוורת העונה החדשה מבין את הבדיחה. אז יש לי חשק לאכול סופלה, ויש שתי אפשרויות. אחת, או שאני אלך לקנות, והשנייה, שזאת האפשרות האהובה עליי. נכון. נכון. זה הולך להיות הכי פשוט בעולם, זה הולך להיות בתוך כוס. חברים יקרים, אתם יודעים מה זה אומר, מה לא עשיתי מלא זמן בערוץ? מבשלים עם מיכל. נראה אם יצא טעים, אני מאוד מקווה. אחרת פדיחה, כי כל המטרה שתנסו את זה גם, ואחרי זה תגעו אותי באינסטגרם, תגידו לי אם אהבתם. אמא! לא יודעת! וואי, מה זה היה? הלב שלי נפל. אימאלה, וואו, כמה טריגרים מכל המלחמה הזאת. אנחנו לא יודעים מה זה, הבום הזה נשמע ממש כאן, קרוב. יכול להיות שזה, לא יודעת מה, נפצים או איזה משחקים של ילדים, אין לנו מושג. אני מה זה שמחה שביום העצמאות הזה ביטלו את הזיקוקים, כי באמת זה יכול לעשות טריגר לכל כך הרבה אנשים, גם אזרחים, גם לוחמים. מאז שהייתי במילואים בדרום, יש לי כל הזמן טריגרים. וואי, פליז, אם אתם ילדים, שאוהבים לשחק בנפצים או ביריות או whatever בדברים האלה שהם פייק, אל תעשו את זה. בבקשה, אני מתחננת. יש אנשים שבטראומה מזה. סורי שאני כל כך מדכאת את הוולוג עכשיו. אני מנסה להירגע. היום פורים, ואני מאוד אוהבת את חג פורים. אני באמת מאוד אוהבת להתחפש. אבל השנה היה לי קצת קשה עם החג. בגלל כל המלחמה והחטופים. לא התחפשתי השנה. עשיתי איזה משהו חמוד עם חבר טוב שלי, ישראל, אבל זה לא באמת הייתה תחפושת. זה היה כזה סתם בשביל הקטע. כאילו היה רשום לי על החולצה, stand weed, אני עומדת לצד, ואז ישראל, כאילו ישראל, כי ככה קוראים לו. אבל קשה לי נפשית לחגוג את זה השנה. אבל זה בסדר, כאילו כל אחד שיעשה איך שהוא מרגיש, אני חס וחלילה לא שופטת אתכם, אם חגגתם, מקווה שנהנתם. ואם לא חגגתם, זה גם בסדר, אני מקווה ש... אני יודעת, מאמינה ששנה הבאה נחגוג עם כל החטופים בעזרת השם, אמן. אגב, תגידו לי למה התחפשתם בפורים. וואי, מישהו הגיב לי ביוטיוב שהוא התחפש למרק תימני. זה פשוט גאוני. אז סידרתי יפה את המצרכים על השיש. נראה לי שאני פשוט אקח כוס שקופה כדי שתוכלו לראות איך יצא. יאללה, בוא נתחיל להכין את זה. שתי כפות של קמח לבן. רגע, אני רוצה לנפות את זה. הכף שטוחה או לא? אני לא יודעת. מהמם. כף שנייה. שלג. וואי, איך בא לי שלג בישראל, אימאלה. מתי הפעם האחרונה שהיה שלג בישראל? כאילו במרכז הארץ, כן? לא בצפון. או בדרום, היה פעם בדרום שלג? וואי, אני לא זוכרת. כשהייתי ילדה קטנה היה שלג. וואי, איך התלהבתי מזה? עכשיו אני אעביר את הקמח, בתקווה שאני לא אפיל הכל. אופה, לא נורא. הפלתי, מקסים, איזה יופי. Thank you, next. עכשיו אני אקח את הקקאו, תכלס אתם יכולים במקום זה גם אבקת שוקו. יו, איזה ריח טוב, איך אני אוהבת ריח של קקאו. יש איזה ריח כזה של שוקולד מריר, וואי, כשהייתי ילדה קטנה, מה זה סניתי שוקולד מריר? והיום, רואים שהתבגרתי. אני פתאום מה זה אוהבת. קיצר, אני אקח בערך שליש כף, ייתן טיפה צבע וטעם. נוסיף עוד טיפה. כי למה לא ככה לפרגן? איך אני שונאת שהמקרר עושה רעש?
תפסיק לעשות רעש, חיים. באמת, אני מצלמת. ראיתי במלא מתכונים שהם שמים שתי כפות של סוכר. וואו, הגזמה. סורי, אני הולכת לשים נראה לי כף אחת ומוש מוש. אני לאחרונה מה זה נמנעת מלשים יותר מדי סוכר בקפה. האמת שהרבה פעמים אני פשוט שותה בלי סוכר בקפה וזה בסדר, חמוד, יותר טעימים. יאה, הייתי שמה סוכרלוז. אני אוהבת, לא נורא. כפית אבקת אפייה, תדאגו שהכפית תהיה שטוחה. אל תשימו יותר מדי אבקת אפייה, כי זה בסוף יגלוש לכם מהספל. אני מקווה שזה לא יגלוש לי. בכל מקרה. אז שמתי את כל הרכיבים היבשים, ועכשיו אני אערבב הכל. עכשיו זה נראה ממש כמו אבקת שוקו. ראיתי גם המון מתכונים שהם שמים שתי כפות שמן, מוגזם. אני אשים כף אחת, סורי. אולי לא יצא לי טוב, נחיה ונראה. יש מתכונים שגם ראיתי שלא שמו אפילו שמן. כאילו, הם שמו חמאה או שהם לא שמו בכלל. כף של סויה, או שאם אתם רוצים, קחו חלב. מקסים. ועכשיו שוברים ביצה אחת. ואני לוקחת מזלג כדי לערבב את זה יותר טוב ביחד. זה נראה כמו תערובת של עוגה בתכלס. תערבבו את זה טוב טוב כדי שלא יהיו גושים. יש איזה ריח טוב של שוקולד, אימאלה. יאס קווין. ככה זה צריך לצאת לכם, חלק. ועכשיו אני אקח את הנוטלה, כף של נוטלה, נגזים. אימאלה, וואי, אני יכולה את זה ככה עם לאכול. רק עכשיו איך אני מורידה את זה? יופי, השמן עזר. נראה לי אני אוסיף עוד שוקולד. שיהיה סופר שוקולדי. תכלס, אם אתם רוצים, תשימו השחר. גם השחר אני אוהבת, האמת. בא לי לצאת בזה לק, לטעום. טעים. אימאלה, זה מגרזת. אולי אני ממש אתפרע, ואני אשים בפנים גם מרשמלו. יואו, התחרפנתי, סתם. יש לי חשק לשים הפתעות בפנים. מישהו שלח לי מתנות קטנות. תכלס, אתם לא חייבים להוסיף מרשמלו, אתם יכולים להוסיף מה שבא לכם. זה לא חייב להיות לפי המוכר והידוע. נכניס את המרשמלו, נטביע אותו לבפנים. והשלישי לפה שלי. ככה הם יתחממו ויהיו כזה נמסים כאלה. ועכשיו אני אכניס לבפנים קוביות שוקולד בלונדי. כמובן, אתם יכולים איזה שוקולד שבא לכם. לא פרסומת, אבל אני חולה על השוקולד הזה, אימאלה. אני יכולה לאכול אותו כל היום. ושלוש, נטביע בפנים גם שזה אימס. זה יתפוס הכל ביחד את הטעמים. ממש כמו סופלי אמיתי. נראה לי שמתי יותר מדי. אני אשים אחד למעלה, אני לא אטביע אותו. הקוביית שוקולד האחרונה שנשארה, אתם יודעים למי זה הולך? בוא נכניס את זה למיקרוגל. לא צריך תנור. לשתי דקות. זה ממש תופח. יואוי, לא, זה נוזל. נראה לי עשיתי מה זה טעות. אימאלה, נראה לי זה הולך להתפוצץ. אל תלמדו ממני. תשימו הרבה פחות מצרכים ממה שצריך. מפה לשם ניסיתי להכין סופלה בכוס. או, אימאלה, הרגע הגורלי. לא נכון. איזה פדיחות. כישלון. איזה מגזימה אני לפעמים. כאילו מי ישמע, אוי אוי אוי, אז תנסי שוב, יצא לך יותר טוב. אופה. או, או, או. תקשיבו, אני לא חשבתי שזה יתפח לי ככה. מה שכן, זה מוכן, שזה כבר טוב. תשימו הרבה פחות אבקת אפייה, ואולי תיקחו אפילו ספל טיפה יותר גדול. חוץ מזה, זה נראה ממש טוב. זה אכיל. זה כאילו עלה למעלה כל התחתית. ריח טוב, רואה. אני רואה שזה קצת גלש לך. כן, קצת הרבה. לא טעמת עדיין? לא, אני מחכה לך. איזה יופי. אתה יכול גם אם אתה רוצה לקחת תוספות. אוקיי. ממש עוגה. כן. טעים גם. כן, טעים? תנסה להגיע לשוקולד. עד הגענו להפתעות. עם תוספות זה יותר טעים, בהרבה. נכון? זה משדרג את זה ברמות. אתה אוהב? כן, טעים. אפילו שיצא לי ממש מכוער. אפילו שיצא ממש מכוער, כן. ייי. כאילו, ממש עוגה. עוגה בכוס. אולי כי שמתי את זה יותר מדי זמן במיקרו, אולי הייתי צריכה לשים את זה דקה? כי כל הקטע בסופלה זה שזה כזה נמס, זה ממש יצא עוגה.
כן, אבל שוקולד נמס. השוקולד שבפנים נמס, כאילו, ההוגה היא הוגה. פשוט כנראה שמים בדרך כלל יותר שוקולד בפנים אולי. זה קצת יבש. חסר פה שוקולד שככה ימיס את האווירה. מ-1 עד 10 אני מדרגת את זה 7? דירוג טוב. 7 זה נמוך. לא. האנשים לא מדרגים נכון כשחושבים על זה. אם 5 זה באמצע, אז איך 7 זה נמוך? יחסית. זה אומר שלא יצא לי כזה וואו, נדיר. למעל הממוצע? כשאני קיבלתי 70 בבית ספר, אני הייתי מבסוטה. גם נכון. השעה עכשיו 5:40, ועוד מעט אני וניקיטה צריכים לצאת לדייט. והפעם זה דייט מיוחד, כמו שאמרתי לכם במטרות החדשות שלי לשנה החדשה, זה שאני רוצה לצאת יותר לדייטים מיוחדים עם ניקיטה. יצאנו לאחרונה ל... מיני גולף? מיני גולף, כן. יצאנו לזה, היה מאוד נחמד. עכשיו אנחנו יוצאים ביחד עם חברים שלנו, אלה שטסנו איתם, לאן טסנו איתם? לגיאורגיה? כן, וואי, איזה זיכרון קצר יש לי. אגב, אם לא ראיתם את הוולוגים האלה, אותו זוג בעצם התחתן שם ואנחנו היינו האורחים שלהם. זה הולך להיות דאבל דייט. אנחנו הולכים בעצם לקונצרט. אני חושבת שאף פעם לא יצא לי להיות בקונצרט. אז אני ממש מרגישה קלאסית. פנסי שמנסי. סתם. בקיצור, תגידו לי שהתבגרתם מבלי להגיד לי שהתבגרתם בזה שאתם הולכים לקונצרט. אם אתם נהנים הוולוגים המרניני חושים שלי, אז אני מזמינה אתכם להירשם, להפעיל פעמון, לפרגן בלייק, ואם הגעתם עד לכאן תגיבו אימא לאיזה כתומת, כי ליטרלי מה זה? אוי לא, איך אני שונאת שזה קורה לי כשאני מורחת מסקרה ואז זה מלכלך את הצללית. ככה האיפור יצא לי. ביוטי גורו טרנזישן. דדן. בהתחלה חשבתי אולי ללכת על סמלה קלאסית. אני כאילו מפחדת שסמלה זה too much בשביל האירוע הזה, למרות שתכלס תלבשי מה שבא לך, כן? אני אוהבת את הלוק, לא יודעת, מה דעתכם? יפה מאוד גם בלי הג'קט השחור, אבל אני חוששת שיהיה קצת קר. השימי המפורסם, ושימי שימי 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 יואו. סוואללה. יש איזה גם ריח של סבתא. מתאים לאווירה, סתם. שאני לא אשכח אקססורי. מאוהבת אני בטבעת הזאת. אולי אני אשים גם סיכונת. כן או לא? זה יפה? אימא לה, זה חתיך! מוכנים? טן, טן, טן. תדה. וואי, וואי, איזה לוק חישגוז. כן, את אוהבת? כפכפים פחות. האמת זה פשוט החולצה המכופתרת היחידה שעולה עליי. והמכנסה גם סוג של בין הבודדים שנשארו, אני צריך לעשות קניות מתישהו. בין הבודדים שעוד עושים את זה, נכון? גבר. דו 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 דו. לא מכיר? אין לך ילדות. ישר נהייתי מבוגר. יאללה, תחליף את הנעליים שנראה את הלוק השלם. אנחנו צריכים מתישהו להיות מהזוגות האלה שמתאימים את הלוק אחד של השני. אנחנו עושים את זה לפעמים. מה, בחיים לא עשינו את זה. אף פעם לא עשינו את זה בכוונה. זה תמיד היה, אומייגאד, יצא לנו אותו דבר. אבל לא... מה רע? בסדר, אני מתכוונת ממש כזה שנקבע אותו דבר. מושלם! זה מה שהולך להיות. יש כאן בפנים תערוכה נחמדה של כל מיני ציורים יפים. אני לבושה בהתאם, כולם לבושים בערך כמוני, עם כל הפנסיות, שמנסיות, לא מתאים לי. ויש כאן מלא אנשים מבוגרים, אבל פתאום באו אליי צופות כזה בגילאי תיכון. בקיצור, אז חמודות. מתחילים. מודים מביאים להם פרחים.
איך היה לך הלינוש? היה מושלם. נכון. אהבתי. ממש. המנצח היה מטורף. וואי, הוא היה כל כך קריזמטי. ממש. והוא די דומה לאחד החברים שלנו. נכון. זה היה ממש מצחיק, היו לו רגעים שאני כזה, וואי, זה נראה מצחיק. כאילו, איך שהוא עושה את זה ככה. וגם ראיתי תוך כדי החבר'ה שהיו... מנגנים, הם כאילו ממש חייכו לו. כן. באמצע דרמה, משהו מטורף וזה. והם מחייכים. לחייר מרוב התנועות המצחיקות שלו. וואי, זה היה פיפי. מה שכן, זה היה טיפה ארוך. אנחנו חייבות לאמץ את זה. כן, זה כן. פעם בכמה חודשים, ככה, אם יש תזמון מטורף. תודה. אז זהו, אז גם בגיל 80 נלך לזה. עכשיו אנחנו... אנחנו מתקרבות לגיל, אנחנו כבר התחלנו. מה? את בת כמה? 25? 25. 26. באמת? וואי, גדלת לנו. זהו, מסכינה. וזהו, עכשיו אנחנו נאכל. והזמנתי סושי. הזמנת סנדוויץ' סושי, לא? סיים, נו נעים. הזמנתי נודלס עם סלמון.